הגיע אלינו כונן של ידידים, אנשים יקרים מאוד, תינוק נינל ברכב, מזל שהוא עסוק קצת עם הוגיות ולא יום חם היום, אבל עדיין אנחנו כאן מבועלים קצת, מפתח בתוך הרכב, רכב נינל, ילדים הקטנים לא מבינים מה קורה. ארגון ידידים, ארגון של חסד עצום, מגיעים מהר לעזור. תודה רבה, ברוך השם. בואו צדיקים, תיכנסו, תיכנס דוד יוסף. רגע, לפתוח, כן. לא. עם השלט, עם השלט. יופי, יופי. בואו צדיקים, בואי. כן. הוא בסדר, דוד, הוא בסדר. בסדר, אחי. כן, תודה רבה לך. מה השם שלך? חיים, אח שלי. חיים? כן. חיים, שהשם יברך אותך, ייתן לכם שפע גדול. תודה רבה על כל מה שאתם עושים. כן, לנו, אח שלי. מצווה לתרום לארגון שלכם, מצווה גדולה. תודה רבה לכם.